שלום לכם, אנחנו הקוראות בקול, תמי קצין, רותי חלבני, זמרות, מורות לפיתוח קול, מדברות כאן על נושאים שנוגעים בקול. הנושא שלנו היום הוא איך לתת משוב לפני ואחרי הופעה. בשיחה אנחנו רוצות לגעת בדרך בה המורה יכולה לתת משוב והנחיה לתלמידים בזמנים מאוד מסוימים שהם קריטיים להתקדמות והעצמה של היכולת של התלמידים שלנו. אנחנו צריכים לזכור שיש מקום למשוב לאורך כל תקופת הלימוד עם מורה. זה חלק שהוא עיקרי בתהליך הלימוד, בכל מקצוע, והוא מאפשר לנו התקדמות והתפתחות. נכון. אנחנו מתמקדות בסוג מסוים של משוב, לא נגיד את כל מה שיש לנו לומר על משובים. זה העיתוי סביב מופע, לפני, מיד אחרי וכמה ימים אחרי. אנחנו על זה נתמקד היום. ובדיוק אנחנו מחלקים את זה לפי זמנים מסוימים. אז יש את השבוע, שבועיים, בוא נגיד כך, אפילו טיפה יותר, לפני הופעה, אוקיי? יומיים, כזה ממש ממש קרוב. השיעור האחרון לקראת ההופעה. בדיוק. מיד אחרי ההופעה, די... זה במיוחד אם המורה נוכח בשיעור. בהופעה, כן, ברור, כן, ברור. כן. או שיש איזה הקלטות שהוא יכול, כן, אבל זה, לשמוע. באמת אם זה זמן כן, קרוב מאוד. זמן קרוב מאוד. וכעבור 3 ימים. ומעלה. ומעלה נפגשים בשיעור, מדברים על כן. מה שהיה. לפעמים אפילו בטלפון, את יודעת, קרה לי גם שנתתי את המשוב בטלפון וזה היה בסדר, חלקית. בדיוק. אוקיי. והדרך שלנו משתנה כל הזמן. אנחנו... בעצם נותנים להם משוב שתלוי גם בזמן ההתקדמות שלהם, ביכולת שלהם, הטכנית, היכולת שלהם להכיל, יכולת שלהם לקלוט. אנחנו קצת נדבר על זה יותר בהמשך. כן, כן. אנחנו יודעים בסדר. שלניסיון ואיפה שהבן אדם נמצא בשלב הלימוד שלו, יש חשיבות מאוד גדולה באיך נותנים משוב. בדיוק. כמו שקשה גם לקבל בכל סיטואציה משוב. כן. אנחנו גם רוצות להדגיש שמה שאנחנו נציע פה הוא לא איזושהי תבנית קבועה שחייבים לפעול על פי הבנוקשות, אבל היא די עובדת, מסיבות אנושיות לגמרי, אנחנו נדבר על זה ואז יהיה יותר קל להבין, ואנחנו חושבות שזה עובד, זה לא רק מבוסס על ניסיון החיים שלנו, אלא גם על מחקרים רבים שהם נוגעים בחינוך ובאימון של ספורטאים ואנשים אחרים שצריכים אימון. אוקיי, אז בואי נתחיל בשבוע, שבועיים לפני בהכנה. אנחנו לא מדברות על כל תקופת ההכנה, כמובן שמכינים עבודה לשירים והופעה, לפעמים זה חצי שנה, כמה חודשים. אנחנו מדברות דווקא על התקופה האחרונה, אבל שבוע, שבועיים לפני, עדיין יש למורה זמן לתת הצעות לשינויים. כן, שעוד אפשר לקבל אותם וליישם אותם. בדיוק. עדיין הזמר או התלמיד יכול לעשות את השינויים האלה ולשמר אותם. למשל, איזה דברים? למשל, סולם. נניח שעובדים על שיר מסוים, עם סולם מסוים, ורואים שזה לא, שעדיין יש איזושהי בעיה טכנית בדיוק. בסולם הזה, מחליפים סולם, אבל יש זמן להתרגל לסולם מאוד הזה. חשוב להשאיר זמן כן, להתרגלות. הכל צריך... הכל, וצריך להתרגל לסולם החדש, פתאום יש צלילים שלא היו שם בסולם ה... נכון, התמודדויות כן? חדשות. זה בכלל מביא אותנו להתמודדות טכנית. אם יש איזה שהן בעיות טכניות, שקשורות גם לרגיסטרים, למנעד, לעוצמה, לאורך נשימה, כל הדברים האלה, עדיין יש זמן, למרות שהוא כבר לא ארוך, כדי לעשות שינויים של הרגע האחרון. כן, בדיוק. הנושא של הביצוע. מבחינת הגשה, נכון? גם הגשה, צריך לעבוד עליה, אבל גם הגשה לעומת העיבוד. לפעמים מסתבר, תלמידים מביאים את העיבוד די בשלב הזה. עובדים במקביל עם המורה על ההגשה, ועובדים עם המעבד או עם הלהקה שלהם, והם מביאים את העיבוד לפעמים, שזה קצת מצער שזה קורה בשלב כזה, אבל עדיין יש מה לעשות. לפעמים אין התאמה. עבדנו על מקום למשל של החלשה, של היסגרות, איזושהי הפנמה, ואז אני שומעת את העיבוד. שהוא אינטנסיבי מאוד, דף לבן, כיפוף, וברייק, וכל מיני דברים.
אז אולי את העיבוד כבר אי אפשר לשנות. אז בואי נעבוד על ההגשה כן, ונתאים אותה. להתאים אותה כן. בדיוק. גם טמפו, למשל, לא כתבנו את זה בהכנות שלנו, כן. אבל באמת, אנשים מתרגלים לעבוד בקצב מסוים, בטמפו מהירות, מסוים, כן. במהירות מסוימת, ופתאום מה שקורה בין העיבוד והזה, זה בכלל משהו יש אחר. פער, ואז זה פער, כן. משנה את הנשימה, זה משנה את ההתייחסות, הפרייזינג, את הכל. את יודעת מה זה... עוד קרה בשיעורים שעבדתי עם תלמידה על מהירות מסוימת, היא עבדה עם המעבד על מהירות הרבה יותר גבוהה, היא באה שבוע לפני ההקלטה עם מהירות מאוד גבוהה ואני רואה שהיא במתח, היא לא מצליחה להגות את זה. כן. היינו, קודם כל עבדתי איתה להאיץ, ללמוד איך לעשות את זה בצורה נינוחה וממש הקדשנו לזה המון זמן טכני, אבל אם אפשר לשלוח מסר חזרה להאט קצת את כן. הליווי, אם זה הקלטה באולפן, אין הרבה מה לעשות, אבל כן. אם זה הכנה להופעה, אז כן לעבוד על זה. זה דברים שצריך לתת את הדעת, ולראות שיש התאמה בין מה שאנחנו עושים בשיעורים, לבין מה שעושים בהופעות או בהקלטות. יש את הנושא של מילות קישור וסדר השירים, פה יש זמן לעבוד על זה, כן, לשאול וכדאי. מה הולכים להגיד, וגם להקשיב למילות קישור, כי לפעמים ממש לא לעניין. ושווה להקשיב לכל המבנה של המופע עם המילים, ואני הרבה פעמים התערבתי במילות גם אני. קישור, כי ראיתי שאו שזה מחליש את השיר, כן. מחליש את ההופעה, או המיקום שלהם לא נכון, נכון. או המעבר בין שירה לדיבור דווקא באזור הזה לא כדאי, עדיף לחכות לשיר אחר, או לא להתחיל בדיבור, או כן להתחיל בדיבור, כן, כל כן, אחד כן. והסטייל שלו. בהחלט יש למורה מה לתרום. כמובן, התלמידים עדיין יצטרכו לעשות את ההחלטות הסופיות שלהם, כי הם אלה שיופיעו. והם צריכים להיות שלמים עם זה, אבל יש מקום להקשיב ולבחון את הדברים האלה. כשאדם בתוך עצמו, זה בכלל נכון לגבי כל משוב, כשאדם הוא רק בתוך עצמו, והוא זה שגם מייצר, וגם נותן לעצמו משוב, הוא לא באמת מודע לכל הדברים האלה. אנחנו לא מסוגלים עד כדי כך. אני רוצה להגיד שאני הרבה פעמים רואה את זה, כשאנשים שרים יופי, נהדר, כל טוב, פתאום הם מדברים, והשפה שלהם, או הגובה דיבור, או השימוש בקול, הוא פשוט לא מתאים, צריך לשנות אותו שם. כן. לא שומעים אותם, כן. זאת אומרת, זה מר, כאילו, כן. ולא שומעים אותם מדבר, בולע מילים, או במהר מדי, או נבוך לדבר ולא נבוך, מנסח את עצמו, בדיוק. לעומת שהוא שר כל כן, כך ברור בדיוק. ותרבותי. בדיוק, כאילו זה כמו פער. עולמות, אז כן. צריכים לחבר אותם, כן, כן, כן. זה מאוד עוזר. יפה, זו נקודה חשובה. כן, מה עושים שאנחנו ככה ממש סמוך כן. להופעה, יום, יומיים? באותו יום לפעמים הם מגיעים, כן, נכון? בדיוק. אוקיי, אז טעות נפוצה היא לתת משוב כאילו אנחנו שבוע, שבועיים לפני. כן. ואת זה חשוב נורא נורא להבין. הזמר עומד להופיע תכף. כן. ומה שהוא קלט עד עכשיו, זה מה שהוא קלט. כן, וגם אי אפשר להעמיס על בן אדם כל כך בהוראות חדשות. בראש אי אפשר לזכור את אי זה, אפשר. הגוף לא מספיק זוכר את זה. ההתרגשות. כן, נכון. כן. והאמת שהגוף גם לא מסוגל לייצר הרגלים חדשים בשלב כזה מאוחר. ולכן, אנחנו במה נתרכז? נתרכז בלהופיע את זה מול המורה. כמה שיותר להופיע. שפשף. להשתפשף, כן, בדיוק. כן, כן. עם הדברי קישור, אם אפשר, אם יש זמן, אם אין, לפעמים, אתם יודעים, שיעור שעה והופעה, עם הדברי קישור יכולה לקחת שעה ורבע, שעה וחצי, אז מנסים כמה מקומות קריטיים. אני אומרת לתלמידים שלי, גם אם אתם שוכחים את המילים, תמשיכו, זו ההופעה שלכם, ברור, אתם לא יכולים עכשיו, תאזרו, כן. בדיוק ככה, עובדים עוד קצת על הנושא של מחוות הגוף, חוזרים עליהם, עדיין אפשר לשפר טיפה פה ושם, לא עושים שום שינוי קיצוני. סוגרים את הנושא של החלטות, מתי עומדים, מתי יושבים, אם רוצים, מתי מחזיקים את המיקרופון, מתי מניחים אותו, אפשר גם לכתוב את זה בסט ליסט של ההופעה. איך עושים את זה, כן, נכון. כותבים מתי, לשבת. איך עושים את ההופעה, כאילו מתי לשבת, כאילו לתת כן. לעצמנו לרוב הוראות. האנשים יש היום דף, הם כן. שמים את זה או על הרצפה או או על המוטבים באייפד. או מדביקים את זה, בדיוק. וכתוב להם את הדברים האלה ובהחלט אפשר לכתוב את זה כדי כן. לזכור, כי לא מתאמנים על זה כל כך הרבה זמן, כן, על זה. נכון. אוקיי, זה לא כוריאוגרפיה הרי. וסוגרים את המילות קישור פה ושם, שום דבר חדש כן, בעצם. מה כן. לא לעשות, אמרנו? אז זהו, לא להכניס רעיונות חדשים, בדיוק. כמו, אני יודעת, להוסיף איזה בית לשיר שלא היה שם קודם. לשנות את המילים. לשנות את המילים. כל משהו פתאום סולם. סולם, לקחת אוויר במקום אחר. בדיוק. לא לקחת אוויר או במקום אחר. כן. וגם צריך להתייחס גם למקומות שהם
יש מצבים חדשים, קורה משהו, או איזושהי מחלה, פתאום מישהי מצוננת או כואב לה גרון, והיא בכל זאת מופיעה. זהו, אלה המצבים היוצאי דופן, שבהם כן. אנחנו לפעמים נאלצות לעשות את השינוי, למרות כל הנאמר. כן. ומוכרחים להכיר בזה, כן, יש למורה אחריות. למשל, תלמידה מגיעה ביום של הופעה, כשהיא חולה, אבל היא לא חולה במצב שאין לה קול, אלא שהקול נפגע במידה מסוימת. למשל, נעלמו לה צילי החזה, ואין לה יכולת לשיר מיקס או בלטינג, שעבדנו בצורה מאוד מסוימת. זה אומר שגם ההגשה במקומות האלה נפגעת. הדינמיקה והעוצמה. שימוש ברגיסטרים, בדיוק. ואנחנו כן עושות ברגע האחרון החלטות של לפעמים שינוי האינטרפטציה עצמה. גם להחליש את הקול, גם לתת גישה שונה מבחינה נפשית, וזה ברגע האחרון, והיא חייבת לזכור את זה, והיא תבוא לזה בצורה של, כאילו היא באה עם קביים לבמה, היא חייבת את זה, אחרת היא לא יכולה ללכת. בדיוק. ולא פתאום לחפש איזה צליל גבוה שאף פעם לא היה שם. כן, לדעת פתאום, עכשיו אנחנו נעבוד על איזה גבוהים, או לא הלך שם. רק מה שיש, מה שנשאר. רק מה שיש. אי אפשר להיכנס לעומק לדברים מסוימים, וזה גם מאוד מבלבל. מאוד מבלבל. נכון מאוד. ומוריד את הביטחון. כי אם התלמיד מרגיש שהמורה, יש לה כל כך בהערות על איך שהוא שר, או משהו כזה, והיא תוקפת את זה מכל הכיוונים, הוא כן. תרגיש שזה לא מתאים. כן, כן, כן. ובעצם כשהאדם הוא במצב סביר, ולא מקרי חירום האלה, אז אנחנו נתעלם מכל הדברים שעדיין דורשים עבודה. אין יותר, אי אפשר לשנות את זה. כן, אז בוא נראה איזה דוגמאות של כן. דברים שממש קלקלו לאנשים כן. את ההופעה, את הרמה שלה, את האיכות של ההופעה, בגלל שינויים של הרגע האחרון. כן. אז כן, כן, זה קרה לי פעם שאני הקלטתי, הכנתי שיר לתחרות גדולה עם פסנתרן שכתב את השיר, ועבדנו בדרך מאוד מסוימת על העיבוד, היינו מאוד מרוצים מזה, אבל באתי למורה שלי שתשמע את זה, מאוד מאוד שמחתי עליה, והיא, זה היה ממש היום של ההקלטה, היא אמרה לא, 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 צריך לשנות את זה, פה תוסיפו קצב, פה תוסיפי את זה, תדגישי, תצעקי את זה. בקיצור, היא שינתה לחלוטין את הגישה שלנו לדבר הזה. לא היה לי אפילו זמן כדי לקחת את ההחלטה העצמאית ולהגיד, לא מתאים לי, גם לפסנתרן, היינו די חלשים. מבחינת האני שלנו שם, ועשינו כל מה שהיא אמרה, הלכנו לאופן, עשינו את זה ככה, והקשבנו והיינו כל כך לא מרוצים, וזה מה שהגשנו, וכמובן לא הצלחנו. אין לדעת אם הגישה שאנחנו הבאנו במקור הייתה מצליחה, אבל לפחות היינו שלמים איתה. אנחנו מרגישים נוח יותר כן. בבמה. כן. וזה באמת היה ברגע האחרון, שאנחנו עוד לא שותפים בכלל להגשה הזאת, אז גם אם אני עושה משהו בצורה טכנית, זה באמת, זה כל מה שהיה שם, רק טכני. נניח מורה שומעת את השיר יום, יומיים לפני זה, ואומרת, וואו, חבל שלא בחרנו סולם אחר. כאילו, זה היה, אולי, ואז רוצים לשנות את הסולם, אז ממש תיזהרו עם העניין הזה, כי הסולם, אם השיר לא יושב טוב בכל, בביטחון. אז בביטחון, פתאום יש שם צלילים נמוכים מדי שלא שמנו לב אליהם, או שיש שם שינוי רגיסטריאלי, דווקא שלא נופל, עבר עליו. נופל עליו שם כן. במקום מסוים, בשיר הזה, אז שינויים כאלו מתאימים רק לאנשים מאוד מנוסים, שיודעים לעשות את זה בעצמם, שניסו את השיר בכמה סולמות, שזה לא רעיון, זה רעיון טוב. זה מאוד קשה, זה כן. מאוד זה מאוד קשה קשה לעשות לכולם, שינוי. לכולם. כן. זה נהיה יותר ויותר קשה, ככל כן. שזה יותר מתחיל, אבל לכולם זה קשה, כן. ממש. אני יודעת שמניסיון שלי, אני רציתי לעשות טרנספוזיציה לשיר מסוים, והפסנתרן שלי שמר את הטרנספוזיציה הזאת לשיר הבא במופע, והייתי באמת, פעם דיברתי איזה טון מעל, שזה היה גבוה, נורא, זה היה אופרה, זה היה ממש כן. גבוה, לא מתאים היה, ואני זמרת מאוד מנוסה, אבל עדיין השינוי הזה זרק אותי, הוא זרק אני אותי. גם מכירה כאילו, את זה, גם נכון נמוך מאוד. וגם גבוה, זה לא כן, שזה רק כן, מקום מסוים. כן. יש את כן. הנושא של מיקום נשימות, נו. שהוא ממש קריטי. כן. קודם כל, נעצר מנקודת הנחה שכדי לשיר במקצועיות, אנשים צריכים לזכור בדיוק איפה הם נושמים. לא נכון. כולם מבינים את זה. נכון. אבל זה באמת מרגיע. כי זה מתוכנן, זה, עובדים על זה המון זמן מראש, וכל זמר יודע איפה הוא יחליף את הנשימה, זה גם בשביל להישמע מובן, ומבחינת פרייזינג, אבל גם כדי להרגיע כן. את הגוף,
כי בשירה לפעמים מתמודדים עם קשיים מאוד גדולים בנושא נשימה. נכון, אם נסתכל על נשימה בתור מפת דרכים, אם אנחנו יש לנו איזה מפה, תחשבו ווייז, פתאום נחבא לכם הווייז באמצע. קרה לי. או מיי גאד, כן, איך אני אגיע? אני עובדת בצד. אין לי במה פיזית, אין לי עוד מפה פיזית או משהו כזה. נכון שהכל מתבלבל, פתאום לא יודעת איך להגיע למקום, ומאבדים את החוש הטבעי של איך להגיע למקום. אז מיקום נשימה יכול להיות כזה, כזה, אני פתאום המפה שלי התהפכה, אני לא יודעת איפה אני נמצאת ואיפה אני נושמת, וזה קורה גם מהתרגשות anyway, כן. אז צריך לשים לב. שהנשימה יותר קצרה נהיית, כן. מספיק זמן פתאום לנשום, למה זה קודם? זה נראה על פניו שבשיעור אפשר לעשות את זה, כאילו, כן, בסדר, נחליף פה משהו, לא, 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 בהופעה זה הכל חוזר, זה צריך להיות על אוטומט, בדיוק, זה הכל חוזר למה כן, שהיה קודם, כן, ולכן כן. אין מקום לשינויים עכשיו. כן, צריך להיות. לכן כדאי שיהיה לכל מורה איזה שם, צ'קליסט, שידע על מה הוא צריך לעבוד לאורך הזמן, ולא להשאיר דברים לרגע האחרון. נכון. מה כן לעשות, אז דיברנו על זה, שזה הופעה, לכל ממש, דבר. ממש להתאמן כאילו שהמורה זה הקהל שלנו, וכמה שיותר לעשות את זה, ככה אנחנו נעשים הרבה יותר להריץ את זה. כן. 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 והמשוב, המשוב שלנו צריך להיות מאוד חיובי, מאוד מעודד, לא מוגזם ופייק, מה שנקרא, אבל צריך לתת יותר ביטחון. הרגשה של ביטחון, כי זה מה שבן אדם צריך לפני שהוא נכון, עולה לבמה. נכון, בדיוק. אז אם אנחנו מעלימות את כל הדברים שצריך לעבוד עליהם, אנחנו יכולות לרשום לעצמנו. ברור. אבל לא צריך מקבלים להגיד רק אותם. את הדברים שעובדים, הם מגיעים להופעה במצב מאוד טוב, גם אם הדברים הם לא מושלמים. הרי כל כך הרבה אנחנו יודעים שהנפש משפיעה, גם כשהדברים היו יכולים להיות מושלמים. בדיוק. אוקיי, עכשיו, אם המורה נוכחת בזמן הופעה, לא תמיד זה יוצא לנו, אפשר ורצוי מאוד לרשום את ההערות. שתלמידים שרואים את זה שאני כותבת, זה בסדר. הם כן. מצפים לזה, והם לא, אני מקווה שהם לא לחוצים מזה. זאת הדרך שלי בעצם לתעד את כל מה שאני רואה נכון, וקורה. אנחנו לא זוכרים פשוט, גם אם אנחנו בתוך הופעה, יש כל כך אז הרבה. קשה מאוד לזכור פרטים מסוימים או משהו כזה, רק כן. נשאר רושם כללי. אז אם רושמים, אז יש יותר, כן. אני תמיד שואל את עצמי אם כן לרשום או לא לרשום, כן. בגלל ה... אני פשוט ראיתי שאני לא זוכרת. זה, כן. אז זה הופך להיות מין עיסה כזאת כללית של בדיוק. היה נהדר, אבל אני המורה שלך. נכון. אני צריכה בסופו של דבר לדבר איתך על מה עבד, ומה לא. ומה לשמר, מה אנחנו רוצים לשנות, ואם אנחנו רק נגיד היה נהדר או היה לא טוב, חס וחלילה, כן. אז זה עדיין לא, אי אפשר לעבוד עם זה. אז נכון. יש לנו כאן הצעה, ממש פרמטרים לרשום לעצמכם, כמובן מוזמנים להוסיף את הדברים שלכם. לפי דעתי, אם בן אדם עוד לא זוכר איך לעשות את זה, אם הוא ירשום עצמו על דף או בטלפון, מה הפרמטרים שהוא מתייחס אליהם, זה יעזור לו לשים לב לאלה. אז למשל, בדיוק. הכניסה איך לבמה. נכנסתם לבמה? כן. האם זה ברישול? האם זה בביטחון? האם זה... לפני הנגנים, איתם, אחרי, אחרי? איך זה, כן. איזה רושם זה עשה. בדיוק, בדיוק. בדיוק. עמידה והתנועה על הבמה, כאילו האם אני קפואה? האם כן. הזמרת הייתה קפואה? האם הייתה הזמרת... אולי התרוצצה יותר מדי, אולי גם זה כן, אני אולי רואה קצת לפעמים. הייתה כזאת זזיתית, כן. אולי הרבה נגיעות במיקרופון, ועשרות הידיים, זה יודעת, בכלל עבודה עם עבודה מיקרופון, עם מיקרופון כן. הייתה איזשהו חוסר, אולי גם היה עניינים מסוימים שקרו שם, טכניים שהפריעו. גם על זה לדבר? כן, בהחלט, כן. בהחלט. אז באמת, בואי, כן, אני העניין חושבת. הזה של ה... לא, העניין הזה של טכני, פשוט הוא מאוד חשוב, זה דברים שלפעמים לא תלויים בזמר, אבל יכול להיות שאפשר לדבר על זה לקראת ההופעה הבאה, למקרה שזה יקרה. כן, לבדוק משהו עם כן. הסאונדמן, לבדוק משהו עם התאורה, לראות שזה, אין לך אור בעיניים, כאילו שמפריע לך אולי זה לעשות בדרך כלל מה משהו. שקורה, אבל יש כן, אור בעיניים. אבל אפשר לכוון דברים, ואפשר כן. כל מיני דברים. פתאום אוקיי. מגלים שאם מישהי עובדת עם תווים או עם אקורדים או משהו כזה, איכשהו סינוור לניילון, כל מיני דברים כאלה שצריך לשים כן, לב. כן. כן. לגבי דברי הקישור, אנחנו עכשיו רואים את זה בזמן אמת. מה עבד? מה לא עבד? מה לא תרשום. עבד? ממש שיר שיר. קצב של הדברים, ממש להסתכל על ה... כן. ההתנהלות, קצב ההתנהלות של ההופעה. כן, כן. האם הזמר הצליח ליצור קשר עם הקהל? זה לאו דווקא על ידי הלו וכאלה, אלא בדרך שהוא דיבר, בדרך שהוא שר, האם לחבר. קרה משהו? אנחנו, זה דברים שהם קשורים יותר לאווירה. אנחנו נסתכל סביב, נרגיש את האווירה בבמה, האם היה קשר עם הנגנים. גם כן, לא חייב להסתכל עליהם כדי לראות שיש כאן עבודת צוות לעומת אדם שהוא די מנותק.
כן, מהנגנים, הוא נכון. חושב עליהם בתור מלווים שהם נמצאים ברקע, וצריך כן, פה לעבוד על הנושא הזה. נכון, כן. נכון. טכניקה. כן, בטכניקה הקולית, כאילו מה עבד יותר ומה פחות, מה מכל מה לפרטים. שלימדנו וזה נכנס לשם, ומה, הנה זה לא עובד ככה, אז נצטרך אולי לשנות צולם, או נצטרך לעשות משהו, נכון. אולי השיר הזה בכלל לא טוב למופע, נכון. גם זה יכול. בהחלט, אז בהחלט. פתאום הוא לא מתחבר, פתאום יש משהו שם לא, כן. שרק רואים אותו בהופעה, ולא רואים אותו נכון מאוד, בתיאורים. כן, כן. לצערנו, אבל זה זמן האמת. כן, כי כן. באמת, כן, פתאום יש איזשהו משהו, איזה תנאים מסוימים שיצרו את זה. כן. אשר. זה נכון גם לגבי הגשת השירים, מה עבד יותר, מה עבד פחות. יש גם דברים שעבדנו עליהם המון בשיעור, ולא הגיעו לידי מימוש בהופעה, וכדאי לבדוק למה לא. וגם יש מקרים הפוכים, שעבדנו בדרך מסוימת, ופתאום קרה נס, משהו חדש בהופעה, ואני אומרת, רושמת לי את זה, אני רוצה שנשמר את זה, זה יופי. שזה לא יהיה חד פעמי. כן. אז כן, הופעה היא מצב ממש, מצב אחר, נפשי נכון. של אדם, ומצב תודעה נכון. אחר, כן. ולכן קורים שם דברים שהם לטוב ולרע, הם שונים כן. מהשיעורים, למרות שאנחנו נשתדל שהכל יהיה כמה שיותר דומה להופעה, אני זה אף חושבת פעם לא יהיה. וזה נורא מעניין, הנקודה הזאת, כשהבן אדם מופיע, אנחנו לא איתו, אנחנו לא יכולים להיות איתו על הבמה, אנחנו לא יכולים לסדר אותו, לסדר את הדבר הזה. זה הרגע שההפרדה, שהוא אמן בפני עצמו, הוא עומד על הבמה, וזה לא משנה מי המורה שלו. זה יש כאילו... סרטון יוטיוב כל כך מצחיק, אולי ראית אותו, הוא רץ לפני כמה שנים, מורה שעומדת ברסיטת של ועושה דוד, הכל לפי, והייתם כן. צופים מאחור, זה בדיוק מה שאנחנו לא, היא מנסה לנהל את התלמידה כן, שלה. אני ראיתי כאלה דברים, אני חושבת שלפעמים אני רוצה את כל כך פוקר פייס, כאילו, וגם מהבחינה הזאת, להיות שלא יקרא, לא ינסו לקרוא על הפנים אחת שלי. האדם, כמו כן, כן, שבכולם אני מסכימה, זה. נכון. טוב, מה אז עושים בואי נלך. אחריי? פוסט מורטם, כמו שתלמידה שלי הייתה אומרת, נשמע כמו שנעשה לה ניתוח ככה אחרי עושים זה. בתיאטרון, קוראים לזה פוסט כן, מורטם, נכון, כן. כן שקוראים לזה ככה, נשמע נורא, מעדפה גופה. אז נכון. עוד מה לעשות, מיד, שוב, מיד אחרי ההופעה. נגיד, מיד מיד. הייתי שם בהופעה, אנחנו יוצאים לקהל, הזמר יוצא לקהל, הוא מחפש אותי בעיניים שלו, את ההורים שלו, את החברה שלו, אותי. או לא רוצה להסתכל עליי. בדרך כלל מחפשים, כן, כן. כן. מה עושים שם? זה קטע. כן. אז אני חושבת שהלקוניות או הקצרנות היא אחד הדברים הטובים ביותר, כי באמת, אם יפתחו לנו רק את ההזדמנות לדבר, אנחנו לא נפסיק לדבר, ואנחנו נגיד דברים שאף אחד לא יכול לקלוט אותם באותו זמן, אבל ואין לא לו, עכשיו, לא לא עכשיו. עכשיו, לקצר, להגיד מילה אחת, היה נהדר, היה מצוין, אבל לא בזיוף או משהו כזה, מצוין. כל כן. הכבוד, זה היה באמת, זה כאילו וגם אם משהו ההופעה לא כזה. הייתה מי יודע מה, לחפש מתחת לאדמה ולמצוא מילה משהו טוב טובה. לומר, זה כן. תמיד נכון כן. לגבי כל מצב בחיים, כן. אבל זה באמת בקצרה. לא להרחיב, לא להרחיב, ולא בעיתוי הזה. למה לא? בגלל שבן אדם לא יכול לקלוט גם אחרי הופעה את כל האינפורמציה הזאת. הוא סביבו יש עוד אנשים ונגנים, ותביא לי את זה ותביא לי את זה, ורוצים אולי לאכול משהו ולשתות משהו. ובאמת שעכשיו שיחה לתוך האיכות או מה שהיה שם לא כן. מתאימה. הוא גם לא יקלוט, הוא כאילו לא בן אדם יקלוט, לא הוא לא יקלוט. יקלוט, בדיוק ככה. כאילו... אם דיברנו על זה שהופעה זה מצב תודעה שונה, זה ממשיך גם אחרי ההופעה, לפחות כן. כמה שעות. אדרנלין גבוה, הכל שם לא במצב כן. קליטה, עכשיו, כן? תארי לעצמך מצבים שהתלמיד ניגש אלייך ואומר לך, אבל מה... אני רוצה לדעת, נדמה לו, הוא לא מסוגל לקלוט, זה רק יפגע בו. כן. אם אני אכנס עכשיו לתוך הדברים, החשיבה היא כל כך, אני לא יודע אם חקרו את זה אי פעם, מבחינת המוח מה קורה, מה אבל, קורה? אבל אני רואה את זה, החשיבה היא אחרת, ואין יכולת להעמיק, אין יכולת לנתח, אין יכולת להקשיב לניתוח. נכון. זה זמן תודעה אחר, ולכן, שקט. לא, המורים צריכים לשלוט על עצמם, ולהגיד, כן. בהזדמנות אחרת, הכל מתועד, אנחנו נקבע פגישה, ונדבר על זה, ולא עכשיו. בדיוק, אבל בדיוק. היית מצויה, נהניתי מכל הרגע, או נהניתי מאוד, או אני מרגע רואה, אחד. או אני רואה שהצלחת לרגש את הקהל, או whatever. כן. תמצאו דרך. הצלחת, עשית את זה, או כל מיני כאלה דברים כן, שאנחנו, כן. כי אנחנו שותפים למה שהיה לפני זה. טוב, שלושה אז... עד 7 ימים אחרי ההופעה. כן. 3 ימים הבן אדם הוא כבר מאופס, אפילו לפעמים יומיים, אבל בואי ניתן לזה כן. זמן. זה יכול להיות, כמו שאמרנו, או בטלפון או בשיעור. עדיף כן פנים אל פנים, אבל קרה כבר. כן.
קורה שכן, וזה שאנחנו לא היינו הזמן. בהופעה וכל מיני כאלה. בדיוק. זה הזמן ללמוד ממה שהיה, כן. לטוב ולפחות טוב. נכון. אני חושבת ששם יושב בעצם עיקר הלימוד, כאילו העניין הזה של איך אנחנו מסיקים מסקנות ממשהו שקרה, ואיך אנחנו לוקחים אותם להשתפר, או כאילו לסיבוב הבא, כמו שאומרים, למופע הבא. כי זאת המטרה של המשוב. אז, והדבר ראשון, אני חושבת שבאמת ההקשבה למי ששר, לזמר, לזמרת, מה היה שם בשבילכם? איך חוויתם את זה? כאילו, קודם כל הם. כן, קודם כל הם. וכדאי גם לרשום לעצמנו את הדברים האלה, כי נוכל להתייחס לזה אחר כך, תוך כדי המשוב שלנו. ויכול להיות שיהיו שם גם פערים. יכול להיות שמישהו יגיד, זה היה לי ממש טוב, והצלחתי ממש, וואו, וזה וזה, ואנחנו רואים דברים אחרים. או הייתי גרוע, וזה היה נורא, וכל זה, ואנחנו רואים דברים אחרים. נכון. אז זה מאוד חשוב כאן, קודם כל לשמוע איפה נמצא, איפה נמצאים. זה דבר הראשון הראשון, בדיוק. אנחנו מציינות את זה ומדגישות את זה, כי לכולנו זה קרה, הטעות הזאת שאנחנו מיד הולכים לביקורת, מה לא עבד. תפקיד שלנו. וזה לא הדבר הנכון להתחיל איתו, בשום אופן לא. אוקיי, אם יש סרטון תיעוד של ההופעה, מאוד כדאי לצפות בו, כיוון שגם אם לא הכל, אפילו אם מריצים כמה קטעים, כיוון ששם יש איזושהי ראייה אובייקטיבית שהמורה והתלמיד יכולים לראות ביחד, להצביע עליהם, לרשום ולעשות החלטות לגבי ההמשך. בדיוק. וזה זמן גם שכאילו אנחנו, אם כתבנו כל מיני דברים שקרו, זה כן. הזמן שבאמת אפשר להעביר את הרשימה הזו, זאת אומרת, את, את הדבר הזה, ולעבור על זה סעיף סעיף כמובן. חשוב שהתלמיד יתעד את זה. כן, אותו דבר, אם רוצים לזכור מה היה שם, כדאי לכתוב, כדי באמת ליישם את זה בפעם הבאה. כן, אני ראיתי שתלמידים לפעמים אומרים, זה בסדר, זה רשום אצלך. לא, זה לא בסדר. זה רשום אצלך. זה צריך, אתה צריך, ואני מוכנה להעתיק להם את זה, אבל אני כמובן אערוך את זה קצת, כי כתבתי אולי במהירות, או תוך כדי שיקליטו ואז יתעדו להם את זה. זה דברים שהרי ישרתו אתכם להופעות הבאות. כן. בדיוק, אז בדיוק. זה לא שזה קרה רק עכשיו, זה אותו אדם, ולכן אותו אדם בטח יגיב בדרך דומה בטבע שלו, אלא אם כן הוא יעשה החלטה מודעת לעשות משהו חדש. כן, לחזור על טעויות בסדר, זה קורה. יש כאלה שמשהו שניסינו להכניס אותו וזה עדיין לא נקלט, אבל הרבה פעמים אפשר כל כך הרבה ללמוד מההערות האלה, ובאמת ליישם אותם. האמת שזה הכרחי. גם אני חושבת איך אפשר להתקדם. אני חושבת שאמנים גדולים שמופיעים המון זמן, זה מה שהם עושים אחרי כל הופעה. כן, גם כדורסנים, כדור, סלנים, ספורטאים. הם יושבים עם המאמן שלהם, והם עוברים על התחרות אם זה מצולם, והם כותבים וחוזרים על הדברים האלה שוב ושוב. אם אתה לא כותב את זה, זה רק איזושהי מחשבה שבאה מפה, יוצאת מהצד השני, כי זיכרון הוא דבר מאוד חמקמק. אז יש חשיבות מאוד מאוד גדולה לזה. באופן כללי, למה נותנים משוב? זה נושא לשיחה הרבה יותר גדולה, אבל בואו בכל אופן נתעכב לרגע, למה זה חשוב שניתן משוב? כן, וגם צריך לדעת שזה כבר הוכח, כשנתינת משוב חיובי עוזרת להעלאת הערך העצמי והביטחון העצמי של הזמר, יש לזה חשיבות. אני חושבת שגם חשוב שהמשוב ייעשה במרחב בטוח, שבן אדם רוכש לך אמון, כן? כן. שהוא יודע שאתה רוצה בטובתו, שזה לא הולך, אני חושבת שאנחנו נדבר בהמשך על, על, על מה זה באמת משוב, ממה הוא עשוי ואיך הוא, זה בשיחה אחרת, כן, נכון? בשיחה אחרת, זה נושא מאוד עמוק וגדול. נושא מאוד עמוק, וזה בעצם גם עיקר העבודה, העבודה שלנו. השוטפת. איך אנחנו עוטפים את זה בכל מיני דברים. אחרי שבן אדם עושה תרגיל, אנחנו נותנים לו משוב הרי, נכון? כל הזמן, כל הזמן, נכון. חי ונושם בתוך העבודה. אז מה התפקידים בעצם? התפקידים זה, אם אנחנו מסתכלים באופן החיובי, זה לעודד מוטיבציה. בתלמיד להשתפר. נכון, כן? בדיוק, בדיוק. כן, לעודד עצמאות, עשייה, שאדם יודע גם שהוא צריך לעשות החלטות בעצמו, איך לעבוד באימון שלו, איך לעשות החלטות לקראת ההופעה. זה ככל שהוא מקבל משוב לאורך זמן, במקום, יש אנשים שדווקא מפתחים תלות, התפקיד של המשוב הוא דווקא לתת לאדם את היכולת להשתחרר יותר ויותר ולהיות מסוגל. ולתת משוב לעצמו. בדיוק. זה לוקח זמן, אבל זה חלק מההתפתחות. כן, אז באמת לטפח גם את היכולות שקיימות, ולקחת אותם לשלב הבא. לשים לב מה עובד.
להגיד, להוקיר, להגיד בדיוק ככה, לראות מה לא עובד ולעשות החלטות מה כן צריך לעשות, זה אף פעם לא בעל בית בשביל להגיד, לא, זה לא עובד, אלא זה לא עובד, מה כן, תמיד מה כן, מה כן במקום זה, כן. וזה לעודד לימוד לטווח ארוך בעצם, נכון? נכון. זאת אומרת שיהיה לנו לתת את המפת דרכים הזאת שאפשר לעבוד איתה, שאפשר לחזור אליה ולעבוד איתה, ולעודד את החשיבה החיובית, כאילו זה... אצל התלמיד, כן, נכון, כן, לא לרדת נכון, על עצמו. נכון, נכון, כן. נכון. אוקיי, אז הכנו קצת דוגמאות, ניתן של, לשתיים, כן, כן. של איך עושים את זה, למשל, מה אומרים, מה בוחרים, איזה מילים, אז נגיד, בסוף ההופעה, אני אומרת למישהי, הנוכחות הפנימתית שלך הייתה נפלאה, כאילו, אבל זה גם האינטונציה שלי חשובה. לא, הנוכחות הבימתית שלך הייתה נפלאה, כאילו להסתכל על הטבעת שלי. לא, אז אני יכולתי לראות איך יצרת קשר מעולה עם הקהל, כן. זה היה ברור שמה, mm-hmm. והעבודה שאת משקיעה בלימודי הפיתוח כל שלך ממש ניכרת, רואים התפתחות, כן, כן? כן. ואז אם זה... שיטת הסנדוויץ'? שיטת שזה, כן? סלמי עכשיו, אבל... הסלמי, אבל... איך בכל זאת, כאילו, וכן, הבנתי שיהיו כמה מקומות שדורשים התייחסות, בשיר זה וזה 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 וזה, נכון. והיו מקומות שהטון לא היה כל כך יציב, כן. ובדרך כלל אנשים מסכימים איתנו, כן? זה לא שמתווכחים איתנו על כן. הדברים האלה, אבל כדאי במשהו כזה גם למקם להגיד את איפה זה, זה לא היה איפה, ולא יציב. להגיד כן. באופן כללי, כן. הייתם כאילו כן. איבדתם אינטונציה, שרתם כן. הכל נמוך, לא. איפה? איפה? איפה זה כן. קרה, בדיוק זוכר את המקום הזה שתמיד אנחנו עובדים עליו, שם באמת קצת איבד את זה, ירד קצת וזה, אולי... לפעמים דווקא מפתיעים אותי תלמידים והם יוצאים מאינטונציה במקום שזה לא קרה בעבר, ואז אני בדיוק. מבררת אם כן. היה שם קושי, הם נתנו תנופה יותר מדי גדולה למעלה, בדיוק. והכל פשוט זינק, אז אנחנו צריכים לתקן את זה טכנית בשיעור. נכון. וגם מקומות למשל אמוציונליים, שאני כן. הרגשתי שאפשר היה לתת יותר, להיכנס יותר לעומק של הטקסט, ומשהו שם קצת התפספס. אז אולי אפילו לשאול אם כן. היה שם משהו, אם זה עבר לך עכשיו, המחשבה, בדרך כלל את כן. עושה את זה ככה, ומה קרה שם, בדיוק, או בדיוק. משהו אז כזה. התייחסות חיובית, היא קודם כל מתחילה בזה שהדברים שעבדו, כן. ומכניסים שם את הדברים שהיה כדאי לשפר, אין כאן כן. קטילה, אין כאן זה לא עבד, זה אלא לא שחור ולבן. בדיוק, כן, בדיוק. אבל כן. כן חשוב שאנחנו נראה מה הצעד הבא, ולכן מאוד חשוב לתת את המשוב על הדברים שצריך לעבוד עליהם. יש מורים שפוחדים מזה. כן, ממה, מלהגיד את אל מה צריך לעבוד, הם חושבים שהם יפגעו בתלמיד, כי כן, המופע הייתה כל כך חשובה להם, אבל כן. בשביל זה הם באים אלינו. תזכרו, אבל זה באמת, זה לאחר מעשה, והרבה לאחר מעשה. זה לא מיד, אני לא מיד אומרת לך, כן. תראי, הנשימה שם הייתה משהו, או, לא. אמרנו שאנחנו מקצרים את ה-immediate, כמו נכון, שאומרים. אני נכון. מדברת על כמה ימים אחר כך, בתוך שיעור, כן. או בטלפון, מה שהם מחליטים לעשות. כן. אז זהו, זה משל, יש עוד משל, היה שם נגיד, יכול שלך לווסת את כמות האוויר של כך בשיר, התמודדתי והייתה עם זה הרבה ממש, זמן, והנה, בהופעה הנה, הצליחה. זה הצליח, זה היה נהדר, כן. נשם בכל מקומות, שמתי לב שנשם ממש בכל מקומות כן. שדיברנו עליהם, אני רואה שזה באמת עזר לך להיות רגועה יותר, להתאים את כמות האוויר למשימה, למשפטים, ותראי כמה זה מעודד אותה, אז לפעם הבאה, ועוד הרבה לעשות עבודה אמרתי, כזאת קפדנית, כיוון בדיוק. שהפעם את הראית לה, הנה, ששמת לב, הלך, וזה עבד, בדיוק, זה בדיוק, מצוין. בדיוק. אבל היה פה איזה עניין עם הדינמיקה, שהרגשתי שאת יכולה להוסיף פה, כן. זה יגוון קצת, ולא לחשוב רק על הנשימה, אלא לראות, קצת היה חסר לי פה ושם, ולהגיד איפה, וכאלה, ונעבוד על זה, כן, אוקיי? כן, כן. כן. אוקיי. בואי נדבר על משוב לתלמידים שההופעה שלהם לא הייתה כל כך מוצלחת, אוקיי, פה והם זה... הם בדרך כלל יודעים את זה, הם בדרך כלל יודעים את זה, ולכן אין טעם, אומרים to sugar coat, לא כן, בטוחה איך אומרים את זה אבל גם בעברית. בעדינות, והעדינות היא, אנחנו צריכים גם את האסרטיביות הזאת שלנו, וגם את המקום שלנו בתור מורה, זה התפקיד שלנו, כאילו לבוא ולהגיד את הדברים, כן. גם את האמת, כן, אבל כן. בצורה שיכולה להיקלט ואפשר להכיל אותה, נכון, נכון. אוקיי? וכן, גם פה לעשות כל מאמץ, אני ממש מתכוונת להגיד לזה, דברים. למצוא את הדברים החיוביים, שאולי התלמיד שלנו לא ראה בכלל, לא שם לב אליהם, כן. ולהראות לו שכן, היו דברים שעבדו. אתם יודעים, לפעמים זה מצב אובייקטיבי, שהקהל לא מתעניין.
משום מה, אותה הופעה שעבדה לפני יום יומיים, פתאום בהופעה הזאת הקהל לא התעניין. אדיש או משהו כזה, כן, כן. כן. אבל עדיין, את עשית את העבודה שלך, את החזקת מעמד, את אמרת את דברי הקישור, כמו שצריך, את הצלחת להיכנס לשירים, למרות שהקהל לא התעניין. אז אנחנו כן רוצות לראות את התמונה היותר גדולה שלך כפרפורמרית, גם כשההופעה עצמה לא הייתה כל כך טובה. אני אתן לך דוגמה קטנה, הייתה לי איזו תלמידה של בי"ב, הייתה במגמת ג'אז, ויצא ככה שהמופע הסיום שלהם היה בתוך יום שהיו אזעקות, כן? מציאות ישראלית. כן. והבחורה שהיא לא תמיד כל כך מדויקת, ולא תמיד הוציאה הכל טוב, עמדה כמו סלע, והמשיכה לשיר. בשפת זאת אומרת, עצמה. אספת עצמה, אחרי שנגמרה האזעקה, כן, וזה, סתם, עשינו מה שצריך כן, לעשות, כן. חזרה, ואמרתי, וואו, זה לא ראיתי בשיעור, כי בחיים לא ראיתי אותה במצב כזה. כן. אמרתי, יש לבחורה הזאת כוחות, כוחות, שאת לא ראית אותם קודם, עוצמה, כן, איזה יופי, זה ישרת אותה בדברים אחרים, אני אזכיר לה את יפה זה. הסיפור, כן, ממש כן, נורא יפה, אני אמרתי, כן, וואו, מה אני הייתי עושה? כאילו, כן. זה היה מדהים לראות את זה פתאום. וכמובן את שיקפת לה גם את ה... בטח, זה היה הדבר הראשון שאמרתי לה, כאילו, כן. אמרתי, זה לא יאמן. מה, עשית את זה בלתי יאומן, יכול איזה להיות שהיא אפילו כוחות. לקחה את זה כמובן מאליו שיש לה את זה, ואת אמרת לה, לא, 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 את תשמעי, תראי ותשתמשי כן, בזה עכשיו, וזה כן. חשוב להגיד את זה, זה היה יוצא מן הכלל, זה היה מרשים, זה היה משהו, כן, כי זה אמיתי, זה היה כן, אמיתי. כן. נכון, יש בעיות אינטונציה פה ושם, אבל זה היה כן. כלום, את זה כן. אפשר לתקן, כן? חשוב לעודד אותם לא להסיק מזה מסקנות לא לעתיד. להיכנס למראה השחורה הזאת, שאני כן. גרוע ואני לא אשיר יותר כן, בחיים, כן. כן? אלא... להישאר ענייניים. הרבה פעמים אנשים, כולנו, אנחנו בתור הזמרות יודעות את זה. בטח. אדם מאוד נוטה לקטול את עצמו, והוא הופך את זה כבר ל... הוא פוסל את עצמו. ואת השירה שלו, ואני לא אהיה אמנית, ודברים כאלה. והמורה צריכה להישאר מאוד עניינית, ולראות מה לא עבד ומה ניתן לעשות בשביל שזה יעבוד, לפחות להשתפר, ומה שעבד להעצים את זה. זה תפקיד נורא נורא חשוב של המורה. אני רוצה להגיד שיש פה איזושהי עוד פסיכולוגיה כן. קטנה, בקטע הזה שיש פה אסטרטגיה, כי ברגע שתלמיד יורד על עצמו, הוא בעצם מקדים אותך. אתה, אף אחד לא יפגע בי יותר מאשר אני, כן? ברגע שאני אומרת לעצמי שאני שמנה, או שאני אומרת לעצמי שאני מטומטמת, כן? אני לא אומרת את זה, אני רק אומרת, אף אחד לא יכול להגיד יותר גרוע מזה. אני בעצם מגנה על עצמי מאיזו ביקורת גרועה. ואני חושבת שאפשר למוסס את זה גם. אפשר למוסס את זה ולהראות, אני לא באה עם שוטים ועם זה. הקרבים. אפשר גם לקבל וזה, ולהפך, כשהתלמיד לא אומר על עצמו את כל הדברים המורידים האלה, אז את יודעת, יש עם מה לעבוד. כן, כן, כן. זה תפקיד מאוד מאוד חשוב מבחינת ללמוד לא למטה. לרדת על עצמך גם. לתלמיד, אבל לתלמיד. אני חושבת שאנחנו צריכות להיות אלה נכון, שמאזנות את זה, נכון, ולכן אני אומרת, לעודד... לא להיגרר איתם בשום אופן. זה לא אומר להגיד, לא נכון, את היית לא צודקת. נהדרת, כן, כן. זה לא מדובר על זה. אנחנו אנחנו יודעים, מכירות כן. בעובדות, ועדיין אנחנו מאזנות את זה, על ידי לראות, קודם כל יש מה לעשות. כן. יש מה לעשות. נכון. אז אתה מזייף, נו אז מה? אז אנחנו כן. נמשיך לעבוד על זה, ואנחנו נפתור את זה, פשוט ייקח כן. עוד זמן. אני יש גם, מה לעשות. נכון. אני גיליתי עם השנים גם, יש דברים שאני לא יכולה לשנות. ויש דברים שאני כן יכולה, או יש דברים שהתלמיד אפילו לא יכול לשנות. משהו מאוד נכון. ספציפי. נכון. לעבוד עם זה, לא להתחיל לחזור ולהתעקש על שינוי המהותי הזה שלא יקרה אף פעם. ללכת קדימה, לעבוד כן. עם הנתונים האלה. מסביב, או לעקוף מסביב. את זה. נכון, בדיוק. נכון, כן, נכון, כן, נכון. כן. טוב, בואי נסכם את זה. כן. אנחנו בטוח עשינו טעויות כאלה, ואמרנו מי לאנשים, לא? מה את עליי? כן. והרגשנו כשהדברים לא היו נכונים, ולמדנו המון מההתנסות הזאת. כן. אני ניגשתי לתלמיד אחרי ההופעה, והוא נורא התעקש שאני אגיד לו, והוא לא שמע כלום ממה שאני אמרתי, ואני עשיתי החלטה אז, שאני לעולם לא אעשה את זה יותר, ואני עומדת בה הרבה הרבה שנים, יפה. כי ראיתי, גם הפגישה אחר כך הייתה, ראיתי שבזבזתי את הזמן קודם, אבל גם ראיתי שטלטלתי את האדם, כי לא היה לו יכולת להכין בכלל באותו נכון, רגע. נכון. אז עשינו טעויות כאלה, ואי אפשר ואנחנו... להחזיר את זה אחורה. לא. ממש אי אפשר להחזיר את זה בדיוק. אחורה. מה שאמרת אחרי ההופעה יכול להישאר איתם כל החיים. באמת, כל כן. ביקורת, כל ביקורת. כל ביקורת, כן. וצריך לזכור באמת את אז המצב באמת הנפשי של האדם. להתאפק עם הסיפור, לקצר, להגיד את הדברים הטובים ביותר שאפשר למצוא. נכון, ואז ובקצרה. בשיעור להיות עניינים, וגם שם לעטוף את זה
במילים היפות, המרככות, כדי שבן אדם יוכל להביא את עצמו לשמוע נכון, את המשוב. נכון מאוד. כן. יש הבדל בין בני אדם. וואו, כן. אנשים באים עם תבניות של התנהגות מהבית, ואם הם רגילים לשמוע ביקורת וכל זמן לקבל על הראש או משהו כזה, אז הם מביאים את זה, את הרגישות הזאת. ויש אנשים שיותר יכולים לקבל כן. משוב כזה או אחר. אנשים שנעלבים ממשוב. מאוד, מאוד, או לא רוצים לשמוע. כן, כן. Don't tell me anything bad. אנחנו צריכים כמורים להיות רגישים לדברים האלה, ולשים לב מי נמצא מולנו ולהתאים את זה. כן, כן. אוקיי, אנחנו מקוות שהצלחנו להעיר את הנושא הזה, באלף, לגבי משוב, לפני, רגע אחרי ואחרי הופעה. בדיוק. ולעשות את זה יותר לכל את יעיל הזמן, ומועיל. כל דבר יש את הזמן שלו. נכון. אז תודה רבה לכם על ההקשבה וההאזנה, הצפייה. כן. ואנחנו ניפגש בשיחה הבאה. כן, להתראות. להתראות.